Gimel Shintet. Anose Sehel Veratzon. Lo nitpas. Yeshnam anashim she techila meyashvim et hanekuda ha-sichlit shebahem. ואחר כך מאורה מאירה גם כן הנקודה הרצונית שלהם. זה מתחיל בשכל, זה נגמר ברצון. אדם לומד שחשוב להיות רחום וחנון וקדוש, לומד, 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 בסופו של דבר הוא לא יכול לחיות באישיות חצויה. הוא מבין דברים מסוימים והוא רוצה דברים אחרים. זה סתירה. בסופו של דבר לאט לאט הרצון שלו נמשך. מטרים השכל, רצון. זה הרכבת. הכתב זה השכל, אחר כך הרצון, אחר כך עוד קרון, היכולת. אני לא יכול. לא נכון. אתה לא רוצה. אם מגבירים את הרצון, זה מגביר את היכולת. ואיך מגבירים את הרצון? על ידי השכל. יש הרבה פרקים על הרצון, בקרר ג' של אורות הקודש, צריך לעורר את הרצון בכל האמצעים האפשריים, אבל האמצעי הראשי זה השכל. הלימוד, ההבנה, ההכרה וכו'. ובזה, באופן פשוט, יש לאדם בחירה חופשית, בשכל. תלמד, תתאמן, תבין, מי מונע ממך. ומתוך כך מתעורר הרצון. זה נראה דרך המלך. כן, הרבה דרכים לעורר את הרצון, דרך המלך, השכל. לימוד התורה, הבנה, הכרה וכו'. ועידון וחי הולכים ונמשכים אחר כך. משתי הנקודות המתאימות על כל שטחה בעייתם וחודרים מפנימיות מהותם. השכל מעורר את הרצון ואחר כך השכל והרצון הם הולכים ביחד, חברים, הם גורמים לעידון, רוממות, זיכוך. אם יש רק שכל זה לא מספיק. אני מבין דברים נעלים, ואני רוצה דברים שפילים. אז כמובן יש מלחמה בין השכל ברצון, מה שנקרא גיבור, הכובש את יצרו, הגיבור הנכבש על ידי יצרו. צריך לעדן את הרצון, לתקן את האישיות. לא רק אדם עושה טוב, אדם רוצה טוב. לא רק אדם מתנהג ברחמים, אלא אדם עם מידת הרחמים. אז העידוד, זיכוך, תיאור, והחי, הכוח, צריך תמיד שניהם, עידוד וחי. יש אדם עליהם על עידוד, אבל אין לו כוח לעשות את זה. יש אדם על כוח, אבל זה כוח לא מודן, כוח מרושע. הולכים ונשארים אחר כך, משתי הנקודות המתאימות, מתואמות, השכל והרצון, על כל שטחי הווייתם, על כל החיים, על כל ההכרות, על כל הדיבורים, על כל המחשבות, על כל התכונות, וחותרים מפניות מהותם. לפעמים אפשר לקרוא לדבר
שהוא שכל ורצון ולועזית אידיאל. אידיאל זה דבר שאני מבין, אני מאוד רוצה אותו. זה אידיאל. שכל ורצון והתאמה. ויש להם כאלה שראשית התחייה שלהם מתחילה מפקודת הרצון שלהם. לא מייסך. זה לא יעזור ללמוד דברים אם הרצון מושך לכיוון אחר. לא יעזור. אצלם. יכולים אפילו לעוות מה שהם לומדים. הרצון הוא משקפיים כאלה. הוא תבנית חשיבה. מקלקל כל ההבנות שלו, מרמה את עצמו, יש לו נגיעות, מרמה. מסילת ישרים, פרק י"א, י"א, מלמד מורה לעצמו יותר. הוא כל כך רוצה, ויצור כל כך חזוק, שהוא מרמה את עצמו שזה בסדר. מביא הרבה דוגמאות על הדבר הזה, בנקיות. זה לא יעזור אלימות, כי יש לו רצון רע. הרצון יסלף את אלימות. סמתם. סמתם, סמתם. זכה סם חיים, לא זכה סם אלימות. לא רק שאלימות לא מביא לו חיים, אלא אלימות עוד מביא לו מביא לו קלקול. צריך להתחיל ברצון. הוא מאוד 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 רוצה להיות טוב. להיות צדיק וישר ונאמן. איך? איך זה מתחיל אצלו הרצון? מתחיל מהרצון. איך? לא יודע. ראה אצל אחרים. התרגש מדברים. דמיין. בקע מנשמתו. נקיפות מצפון, עשה תשובה, הרצון שלו התעורר. ברוך השם. יש להם כאלה שראשית התחייה שלהם, גם היא תחייה, כי הוא שקוע בחטאים ובפשעים נוראים ואיומים, הוא גם לתחייה, ברוך השם. מתחילה מנקודת הרצון שלהם, ומאורה, אור השכל הולך ומאיר. רכים בורות התשובה. אתה לא יכול לעשות, ללמוד תורה אם קודם לא עשית תשובה. נשארת את הרצון. יש פה מעגל קסמים. איך מיישרים את הרצון? על ידי לימוד. וכדי ללמוד צריך לרצון ישר. בסדר. קצת רצון טוב, קצת לימוד, עוד קצת שכל, עוד קצת רצון, עוד קצת שכל, עוד קצת רצון. ספר נפש החיים, פרק א'. ראשי, אם אין תורה אין יראה, אם אין יראה אין תורה, אין חוכמה. אם אין יראה אין תורה, אז איך אני מתחיל? ראשית חוכמה יראת השם. קצת יראת השם. אז יהיה קצת חוכמה, אז יהיה עוד יותר יראת השם, עוד יותר חוכמה. איך זה שיש אדם שהוא כזה הוא כזה? נשמות אחרות. ספר התניא. הוא מביא דוגמאות. יש נשמות שכל. יש נשמות רגש. זה נשמה, שכל, לומד, לומד.
כל האישיות שלו זה זה. יש לו שם עוד רגל, יש לו זה וזה. טרן גדפי, שני כנפיים. יש לו שם עוד לא שכל ולא רגש. אז מה יש לו? אמונה בשם. זה יש לכולם. הנשמה, חלק ולא כמובן. אז יש נשמות שכל, יש נשמות רגש, יש נשמות רצון, יש כל מיני סוגי נשמות. וכל אחד יש לו נתיב אחר. המורה צריך לזהות אצל התלמיד איפה הפתח. אתה צריך לכבוש יד מבוצר, אתה צריך לראות איפה הנקודה, עקב, אכילס. שם אתה יכול לשים חומר נפץ, לפוצץ ולחדור. אתה רוצה לחדור לתוך התעלה שיש שם אויב, צריך לזהות מקום, אתה נכנס לתוך התעלה, אתה רוצה לחץ. מה הנקודה? אמרו משל, שקין, הוא נתן הרבה מכות לאבן, כי הוא לא ידע מאיפה יוצאת הנשמה. לכן, דם, דמי אחיך, דמי, המון דם, דם, נתן הרבה מכות. מאיפה להוציא את הנשמה? הוא לא יודע. אותו דבר, הוא מחנך, צריך לגלות איפה להכניס את הנשמה. כל תלמיד בצורה אחרת. כי הוא רגש, הוא שכל, הוא רצון, הוא זה, הוא חברתי. הוא דמיונות. דמיונות, אתה תהיה כזה וכזה. הוא אמונה. סוגים שונים. של אנשים. זה בלתי אפשרי, אבל הוא צריך לדעת מראש שלא כולם דומים לו, הוא צריך להקשיב, הוא צריך להיות ענב. לדעת שהם שונים ממנו, מה נעשה? לא רק המחנך, גם מי שנתחתן. לא תמיד בני הזוג הם זהים. תמיד הם לא זהים. הוא צריך לדעת. שיש אנשים עם עולם אחר, עם נשמה אחרת, ולהקשיב. ולא לכפות את אישותו על השני, אחרת הוא לא יתחתן לעולם, או שיתגרש, או שיריב. אפילו ילדיו של האדם הם לא כמותו. אפילו אחד לא כמו השני. מה? יעקב זה עשיו, ישמעאל זה... הם אחים, תאומים, הם לא דור או כל דבר. זה כדי לא להגיד מזון שלא מתאים לו. נכון. אבל איך למצוא לו משהו שהוא מתאים לו? אני לא מכיר את זה להגיד. צריך להקשיב. לפני שמדברים אליו, צריך להקשיב. מקשיבים, מבינים מה מתאים. איך אני יודע מה לדבר לשני? אני מקשיב. איך הוא מדבר? זה מדבר באותה שפה. הוא מדבר באנגלית, מדבר באנגלית. איך אני יכול לדעת איזה שפה הוא מבין? אדם, בספינה, באמצע האוקיינוס. אני לא יודע. דיברתי איתו באנגלית, בצרפתית, וזה, הוא לא מבין. אז אני מחכה שהוא ידבר. מדבר, אני מבין את השפה שלו. זה דבר בו, מבין מעולמו, מה. זה הסיפור אחד בספינה. כל בו יום בוקר הוא הולך נשען על הסיפון ומגיע מישהו כזה מאוד מנומס גרמני, אז הוא אומר לו שלום, אז הגרמני עונה לו כל מיני, חושב שזה השם שלו, שלום. אז הוא גם הציג את עצמו כל מיני מחורת שלום גולדברג. אחרי כמה ימים הוא אומר למישהו, תראה, יש אדם נחמד, אבל משהו תקוע אצלו. כל יום אני אומר לו את השם, אומר לו שלום, והוא אומר את השם שלו.
השם שלו. לא, הוא חושב ששלום זה השם שלך. בסדר. לא, לא, הפוך. הגרמני אומר. יש אחד כל יום אומר לי את השם שלו. אני שוכח מה השם שלו שלום. לא! שלום זה נימוס. הגרמני הבנתי. למחרת הגרמני מגיע ראשון, אומר לשני, שלום. אז הוא עונה לו, גולדברג. זה הסיבור. טוב, אז אתה צריך להקשיב. מה, איך השני מדבר? אתה באמת לא יודע מה... מה הוא מבין, מה הוא רוצה, מה מדבר אל ליבו. אז הוא שקוע בעמקי החושר, קם לתחייה מהרצון. הוא מאורה, הוא מאורה, אורה של תחיית הרצון. אור השכל הולך ומאיר, ומתאחדות הנקודות הללו, בשלחן, קו מזו לזו. השכל מייסד את הרצון, היצור רצון מגביר את השכל, טרן רעין דלא מתפרשים, וזורם הקו ומשתתח ומתרומם השטח ומתגבש. הקו משתתח ומתרומם יותר עמוק, יותר עליון, יותר נסגר, משתתח, נמשך הכל שטחי החיים וחודרים מפנימיות מהותם, והווה יותר רב, הר גבוה, וממלא כל עלמה. אז אי אפשר לדמות איש לאיש, אפשר לדמות שפה לשפה, אין אדם לומד תורה על מקום שבו חפץ, הוא בדרך שבו חפץ. היה אחד פסיכולוג, קריאת שמונה, פרופסור אודי להב, יש רב כזה, הוא בנה מודל רב ממדים. אנשים היו שם הפגזות, אנשים היו במקלטים חודשים חודשים, אפשר להשתגע, כל המשפחה הבאים, הילדים במקלט הזה מתפוצצים. אז צריך למצוא דרכים לחלץ אנשים ממצוקה, ממשבר. זה משבר, איך חולצים אדם ממשבר? אז הוא אמר לי שש שיטות, מודל רב ממדי. אני חושב זה אפשר למצוא באינטרנט. הוא דילה ראשי תיבות, basic PH, basic, בלי אמונה, A, affectivity, רגש, S, social, יחסים רבים, I, imagination, דמיון, C, cognition, הכרה, PH, פיזי, פעילות פיזית, רצים וכו'. בעברית, גשר אחד, גוף, גופני, שכלי, רגשי, אמוני, חברתי, דמיון. יש לי בזה בבית ספר קטן שיק, לילדים. שישה סוג ילדים. איך מדברים לכל ילד? ספר כזה עם ציורים, אני לא יודע איזה גיל, גיל הגן. זה נקרא מודל הרב ממדי. יש אדם אתה מדבר איתו בשכל, יש אדם אומר, תראה, הבגזות, לא נורא וזה, אחד ברגש, יאללה וזה, נתלהב, אחד בדמיון, יתום, יסתדר, אחד... פעילות פיזית, רצבו, רצם, הוא נרגע, אחד, סושל, חברים, יחד, ושחררתי עוד אחד בדרך. גופני, שכלי, רגשי אמרנו,
קנאה אמונית, צריך להבין בשם, הכי חשוב, כל מה שיש, השם עושה, זה טוב. אז יש אדם הוא כזה, אדם הוא כזה, אדם הוא מורכב משתיים, מורכב משלוש. זה הוא המציא את השיטה הזו. שם מדובר, לא רומם את הסכר או את הרצון. מולילה. עופרה אילון. לא יודע לי זה. איך קוראים לשיטה? מודל רב-ממדי להתמודד עם מצבי לחץ. Basic PH. מודל רב-ממדי להתמודד עם מצבי לחץ. כן, אמרתי מצבי משבר. זה מצבי לחץ. זה דומה. מולי. מולי להב. המצאה ישראלית. מעניין מאוד. זה ספר לילדים. יש גם למבוגרים, אוכל. שיטות איזה דרך, כל מזה, קבוצת תמיכה. יש גם לילדים, לילדים. מולי להב. מולי. טוב. יושב עינון. איש אשר רוח בו, שיודע לדבר כל אחד לפי רוחו. זה הבדיחה על הרב נותן שיעור בסעודה שלישית באותו הזמן הוא מכין לעצמו סלט. אמר לו תלמיד חכם, למה כבודו מכין את הסלט? יש רבה מדבר? בעיה, קטן מדי, איסור תוכן. לכן אני מכין. באדמו"ר, למה כבודו מכין סלט? כשמכינים אוכל לשבת, צריך להעלות את הניצוצות. המדבר הם לא יודעים על זה. מה יהודי פשוט? למה הרב אומר? שיהיה לי טעים. כל אחד הוא מסביר לו לפי עולמו. שין יוד. לא נתפס. גם שין תת לא נתפס. גם שין. הנושא אהבת העולם. המינות, זה הנצרות, מבטלת את יישוב העולם. הנצרות מיואשת מן העולם הזה. העולם הזה אבוד לפי הנצרות. הוא עולם רע. העולם הבא, עולם טוב, עולם הזה, עולם רע. אין מה לעשות. עוול, סבל, רשע, כסל, תוהו, אין מה לעשות. אורות הקודש כהרבה תמותו דף ביבב, אני חושב בערך. ארבע נטיות ייאוש וצלח. עבודה זרה אומרת, הכל בסדר. כל נטיות לב אנוש, לגיטימי. תעשה מה שאתה רוצה. אין בעיה. כן, יש בעיה. כי יש גבול כמה אפשר לרמות את הנשמה, והנשמה מרגישה שזה לא אמיתי. ואז אדם שוקל ייאוש. בודהיזם. ייאוש מוחלט. הכל רע. העולם הזה רע, העולם הבא רע, העבר רע, עתיד רע, גוף רע, נשמה רעה, פרט רע, משפחה, הכל רע. אז מה אתה מציע? להתאבד, להתעלם. אחר כך יש הנצרות. ייאוש לנחצה. הגוף רע, הנשמה טובה. העולם הזה רע, העולם הבא טוב. הרווקות טוב. הנישואים רע. הפרט טוב. הפוליטיקה, המדינה רע. זה חצי יוש. יש עם ישראל שזה תקווה גמורה. הכל טוב, הכל אפשר לתקן, הכל יתוקן. הנצרות הפקירה את העולם הזה. את העולם ועניינים ששייכים לעולם. הגוף של האדם, המדיניות,
תנו לקיסר מה ששאר לקיסר, תנו לשמיים אשר שאר לשמיים, עולם הבא, רוחניות, שאר לשמיים. עולם הזה זה הקיסר, הפוליטיקה, השלטון, הוא בעל הבית הזה, הפקירו. ואם זה המצוות המעשיות, מצוות רוחניות, מוכנים לאהוב, לאהוב את השם, לאהוב את השני, להתלהב, זה כן. אבל ציצית שבת, כשרות, תפילין, זה לא. למה? כי זה של העולם הזה. העולם הזה ממני אבוד. ותסתכלו ביהודים, בשירי בית שלי. איזה כשל נורא. שלא יצטרכו לעשות, בסוף יהיה להם חורבן. אחרי, הנצרות היא ייאוש של העולם הזה. ושל המצוות המעשיות. העולם המעשי אין מה לעשות איתו. אבל יש מצוות, אז מה יהיה? האל מחל. ביטל. לא צריך. אם אתה מאמין באותו האיש, אתה אף לשמיים. אתה לא צריך למצוות. ספר הכוזרי, מלך הכוזר, כועס, איך זה יכול להיות? מה, סתם, ככה אף לשמיים? ולא... הפקרת המצוות המעשיות. אותו דבר, הפקרת העולם המעשי והפקרת ההדרכות שמתייחסות לעולם המעשי, כי ממילא הוא עבוד. אבל יש עוול, יש עניים. העניים בעולם הזה יהיו עשירים בעולם הזה. זהו. אשרי עניים. העולם הבא שאחרי. אבל אתה עם הוראה. לא, לא חשוב. לא צריך לתקן. מפני שנאת הבריות השקועה בתוכה. כלומר, מה שמבטל את היישוב העולם ואת המצוות המעשיות זה בגלל שנאת הבריות השקועה בתוכה. בפנים שונאים את הבריות. בפנים, לא בפה. בפה אומרים, מי שזה לך הסתירה, תושיט את הלכי השני. כמובן זה לא המצאה של הנוצרים, כתוב בתהילים. לחיי גבי נתתי למכים, לחיי למוחתי. וככה באמת נהג דוד, שהעליבו אותו והציקו לו עד מוות כל החיים, והוא אף פעם לא עושה. אפילו להפך. ואני בחלותם לבושי שק. עיניתי בצום נפשי. אף פעם לא נקם, אף פעם לא נטר, תמיד צלח, צלח לכולם. אבל אצל הנצרות זה רק אמירה. כלומר, ראוי היה להיות, יפה היה, אם היה ככה, אבל... זה לא מציאות. הרי הנוצרים הם מאדירים את הדמות של ישו הנוצרי, שהם מציגים אותו בתור אדם מסכן, מעונה, סבל הרבה ותמיד סלח באחרים, לא נקם בהם. הוא נראה על הצלב כזה מסכן, סבל כל כך הרבה, הוא לא יחזיר. זה הדגל. ככה צריך להיות. כמו. והנוצרים הם כמו? מה פתאום? שופכי דמים שיהיה אפשר לתאר. שופכי דמים? שופכי דמים יותר ממוסלמים. גם המוסלמים שופכי דמים. אבל לא כמו הנוצרים, אין מה לשאול. אבל מי שמציגים עכשיו תמיד בתקשורת ובפוליטיקה, כן, מוסלמים, טרוריסטים וזה וזה,
אבל האמריקאים יותר טרוריסטים מהמוסלמים. האמריקאים הרגו פי עשר, פי מאה מוסלמים ממה שמוסלמים הרגו אמריקאים. וגם הרגו לא מוסלמים. הרגו מקסיקנים, הרגו אינדיאנים, אינו אינדיאנים, מה לא עשו להם האינדיאנים? לא מדבר על עניינים שירו עליהם, ירו בחזרה. לא, העביר אותם ממקום למקום, כמו שנקרא מסע מוות. עד היום הזה האינדיאנים, הנוער האינדיאני, הוא עבריין, הוא לא יציב, הוא לא נורמלי. גם באמריקה, בארצות הברית, גם בקנדה, רעים. לא כולם, ודאי, יש חסידי אומות העולם. אבל זה כל כך מרחק שאי אפשר לתאר. בין הדמות הזאת, יהושע הנוצרי, כן עשה ככה, לא עשה ככה, זה דמות שהם דמיינו 300 שנה אחרי שהוא היה אמור לחיות. בכלל התוספות אומרים שיש סתירה בין סוגיות, יהושע הנוצרי, יהושע הנוצרי, היו שני יהושע הנוצרי, יש שלושה, מה זה אפשר? יש להם דמות כזאת. הוא כזה עדין, הוא כזה נחמד, הוא כזה חמוד, הוא כזה. והם אומרים, קוראים, בבקשה, מתפלאים אליו. אבל הם יכולו כאלה. מה זה פה? תשובה, מבחוץ הם כאלה, מבפנים הם לא כאלה. הם רעים. ומה הנוצרים עשו בדרום אמריקה? הספרדים? איזה התעללות התעללו בהם. היה צריך בכלל החלטה שאנשים שם הם בני אדם ויש להם נשמה. הם לא נראים לי נשמה. בסוף הוחלט שיש להם נשמה. מה והיית מרחה גדולה, אז איך אפשר לשבד אותם? כי אם זה בהמה, אפשר לקוט, אפשר לחתוך, אפשר מה שרוצים, ויש לו נשמה. טוב, טוב. להם יש נשמה, אבל הכושים אין נשמה. ראיתם כבר נשמה בצבע שחור. לא ייתכן. הכושים לנשמה. הביאו לאמריקה מיליונים, משרות מיליון של כושים. ושעבדו אותם כמו בהמות. בנסיעה מתו בכל הנסיעות 2 מיליון כושים. דחפו אותם בתחתית הספינה, בלי אוכל, בלי זה. ומדברים. ומתפללים בכנסייה. איזה עדין. מבחוץ, בפנים, יש שנאת הבריאות. כמובן, יש חסידי אומות העולם, לא כל מדינה. בלפור, ווינגייט, אבל הבריטים פה בארץ, איזה רעים. היו איתנו, איזה רעים, אי אפשר לתאר. התאכזרו, לא הגנו עלינו, לא נתנו לנו להחזיק נשק, להתגונן ולא הגנו עלינו. איזה הצקה. כשפרצה מלחמת השחרור, היה עדיין מנדט בריטי. לקחנו נשק להתגונן מאתגר הרבים שתקעו. אסור לכם, להחזיק נשק. קשרו לנו את הידיים. ממלחמת השחרור כשהיא פרצה, הלכנו מתבוסה לתבוסה. עד שהאנגלים הלכו מפה. מהרגע שהלכו מפה, הלכנו מניצחון לניצחון. אנשים רעים. כל הנוצרים אנשים רעים. גם המוסלמים רעים. אבל אין מה להשוות. גם האמריקאים, גם הנוצרים, גם העמים האירופאים, שגם אם הם לא נוצרים, יש להם תרבות נוצרית. כמו שיהודי חילוני, להבדיל, הוא ספוג יהדות ותורה. גם הקומוניסטים הרגו 100 מיליון אנשים. ומלחמות הדת בגרמניה, פרוטסטנטים, קתולים, לא צריך כמה הרגו, 8 מיליון. אבל איפה דת האהבה? וישו הנוצרי. איך זה נדבק? אני לא מבין. I don't understand, אני אומר באנגלית.
השם הרי כאן יבינו אלה שמצוטטים לא יודע מה זה זה סתם מילים בהתחלה עד שמונה קבצים גרר א' היהדות זה להאמין ולעשות הנצרות זה להאמין ולא לעשות כלומר כשהם אומרים סתירה זה עוד סתירה לא בכי זה כערך זה כערך א' יש לנו כערך א' זה בהתחלה צריך לדבדק ראוי צריך להאמין שזה ראוי שזה יפה מאוד שזה טוב לא אחד מהדברים הראשונים נכון להאמין ולעשות ו צריך להאמין שזה ראוי ושזה יפה אבל אין הכוונה שיעשו זה בלתי אפשרי זה מצוות מעשיות נכון, להאמין, לשאוף, לאהוב, להתלהב. ושנאה זו. מעוררת מדנים. מדנים, מחלוקות, מריבות, מלחמות. כל העולם הנוצרי מלא מלחמות. על חרבך תחיה. מה פירושה לברך תחיה? הוא חי מהחרב. החרב ממלא אותו. מזה אני חי. ממה אתה חי? אני חי מלימוד גמרא, אני חי מכדורגל. הוא חי מן החרב. ואור האהבה האלוקית מסתלם. השם אוהב את הכל. אין. ואינו יכול להתפשט בחיים. אין אהבה. לחיות את כל אורחותיכם מקדושת התורה מצוות. לכן הוא לא אוהב את המצוות. הוא שונא את הבריות. הוא שונא את הכל. ושנאה עמוקה זו, שהרס נחש בתוכה, מתלבשת בלבוש אהבה וחסד. מדברים יפה. אהבת דת אהבה. אתה מסתכל. בתמונות של המוזיאון של כלי העינוי של האינקוויזיציה כזה אכזרי זה אנשים סדיסטים נהנים מסבל הסוגה וכזה כביכול לטובתם כדי להם יחזרו בתשובה ויתנצרו ויהיה להם עולם הבא ומתמלאים איבה וחימת רצח וסופם לגיל. כפי ששמתם לב, הרב קוק, הוא לא מתלהב התלהבות יתרה מהנצרות. אבל יש רבנים מאוד אוהבים את הנוצרים, מאוד מאוד. בוודאי. היא מתלבשת בלבוש אהבה וחסד, ובני אדם ניסונים ברשתה, נופלים בפח. אבל לא להתייאש. עד ירא רוח ממרום ומציון מכלל יופי אלוהים יופיע מעם ישראל מארץ ישראל לשפוט את הריסיו ועלו מושיעים בארציון לשפוט את הריסיו והייתה על השם המלוכה ולהחזיר המלוכה לבעליה להכיר את חסד עליון אשר אמר לעולם יבנה העולם הזה הוא לא פח אשפה הוא לא מזבלה הוא עולם נפלא הוא עולם טוב אז יש בעיות ידוע אז אנחנו נתקן את הבעיות לא צריך להתייאש מלא טובה, מלא ברכה להכיר את חסד עליון אשר אמר לעולם ייבנה כי לא טוב ורע מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל טוב כמו שאומרים הנוצרים אז מה זה שווה בשביל מה הוא ברא טוב, לא בסוף הוא ייקח את הטוב, יזרוק את הטוב ויבנה עולם חדש אז למה העולם ברא? מיד עולם חדש אבל כתוב בתורה ברא את הטוב והטוב כי
כן, אבל התוהו והבוהו. לאט, לאט, לאט מתקן. עולם התוהו, עולם התיקון. עולם התוהו ועולם התיקון זה לא שתי עולמות, זה אותו עולם. שהופך מתוהו, לאט, לאט, לתיקון. זה לא שזורקים עולם התוהו, קונים עולם תיקון. ואהבת העולם, החיים, ובריאות, והמציאות כולה, בכל דרכותיה, דומם, צומח, חי, מדבר, בכל הדרגות, כמובן כל אחד לפי דרגתו. תמלא אהבה, רוח ונשמה של כל אדם, עלי אדמות, בחיי עדן, חיי נחת וגיל, חיי שלווה ושמחה, חיי רצון. רצון הכוונה שהוא מרוצה. לא רצון במובן אני רוצה, אלא אני מרוצה. כמו מה שכתוב, כעס ורצון. מתרצה, מתרצה. אז רצון, פותח את ידיך ומסביבך רצון, נדבה ואהבה, מלא עוז וכוח נערץ, יחלו להיגלות בעולם מרוב. הוד ובשיפת תפארת. אהבת העולם, שנאת העולם, לא. בחיים העשירים, עשירים בשמחה ושלווה וכו', התפצלו כל הענפים, כל תחומי החיים ויהיו כאלה. וימנו פאר, לישא ענף בפרי. עוד פרי, עוד ענף, עוד פרי, עוד דבר טוב, עוד דבר טוב. השם חפש למען צדקו, יגדיל תורה בידי. השם רוצה שהצדק שלו יתפשט בעולם, וזה יהיה על ידי התורה. עד כאן היום. שבוע הבא אמרנו, אני לא פה.